אז מה קורה חבר'ה? כמו שפתחתי כבר את המוזיקל, כי הנה ניסיתי לצלם סרטון וזה לא עבד, היה סיבוכים, אבל אני אראה לכם מה קיבלתי. קיבלתי את הפריז, כן, קיבלתי את הפריז, הנה הוא, וקיבלתי עוד שדרוגים לכל מיני דברים מאפנים. יקרום צ'ס קיבלתי את הוולד ג'יינט, אז ניסיתי לעשות לו איזה דק נחמד. הבנתי איך לשדרג אותו. קיבלתי את האפיק צ'ס, שכנראה אני לא אקבל לג'נדרי, אבל בוא נקבל. בא לי לקבל את הדארק פרינס ואת הגארדס, זה יהיה טוב מאוד. אז יש פה 10 אפיקים, בדיוק יום אחרי יום, מטורף. אז כן, יש מצב שנקבל לג'נדרי. אני אראה לכם פה ריפליי. בואו תראו. אני אריץ לכם. אז כן, שילשתי אותו בקטנה וקיבלתי את האפיק צ'קס. תיבה חדשה, שזה סבבה. אם זה היה על לג'נדרי צ'סט, איך הייתי באוויר. אז כן, יש מצב לג'נדרי, ומקווה שאני נתן לי על ביי.